וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כיבה השמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מרעשותיו, וישכב במקום ההוא. יעקב אבינו בסוף הפרשה הקודמת, שיצחק אמר לו, קום לך פדן הארם, בית הבתואל, וקח לך משם אישה, ויעקב הולך לקיים את הציווי של אבא שלו. ויצא יעקב מבאר שבע. יעקב יוצא והולך לקיים את הציווי. במדרש כתוב שיעקב אבינו אמר, מה, אני מאבד את הביטחון שלי? הרי כתוב שכשהוא הלך, כולם מכירים את המדרש, רש"י מביא בהמשך, שאליפז רדף אחריו, השיג אותו ולקח ממנו את כל מה שהוא לקח מבית אביו, את כל העושר, את כל רכושו, אפילו את הבגדים שלו, הגמרא אומר, המדרש אומר, לקח, ויעקב נשאר ככה בעירום ובחוסר כל. אז יעקב אמר, מה, אני מאבד את הביטחון שלי? אני מאבד את צברי, את ביטחוני, מדבית אבא, מה שקיבלתי מבית אבא? אז אמר, אסע עיניי אל ההרים, אל תקרא אל ההרים אל ההורים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. ואז כתוב שבאותה שעה נזדמן לו, נזדמן איזה פרש אחד, שירד לנהר לרחוץ, והוריד את הבגדים שלו, בא גל שטף אותו, נו? טבע. הפרש טבע, ויעקב לקח את הבגדים והלך. היה עוצר שם בדודס. בעל שם טוב אומר, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש בן אדם, אז הוא לוקח ממנו את הביטחון שלו. שבן אדם לא יבטח בקדוש ברוך הוא. זהו, הוא מאבד עכשיו, מאבד תקווה, מאבד כיוון. מה אני עושה? וכאן, זו הייתה הנקודה שיעקב אבינו התחזק בה. יעקב אמר, מה? אני מאבד את הביטחון שלי בקדוש ברוך הוא? נכון, אני מבין עכשיו שאין כלום. שלקחו ממני אפילו את הבגדים שלי. מה אני אעשה? עשיו רוצה להרוג אותי. אבל את הביטחון שאני לא יפסיד. ברגע שהוא קיבל את הביטחון, אז הוא אומר, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. כי כל דבר, כך כך בן ישעיהו מביא, שכל נביא שהוא עושה נס, אז הוא צריך לעשות איזה, הוא צריך איזה משהו שיחול לשפע. כמו שהנביא אמר, אלישע אמר לאשת עובדיה, מה יש לך בבית? הוא אומר, אין לי כי מסוך שמן. אז השפע חל על הסוך שמן. אמר לו, טוב, לכי ותשאי לי כלים. מכל השכנים שלך, הרבה הרבה כלים, מכל השכונה תביאי כלים, מכל שכנייך, תמלי את כל המחסנים שלך כלים, ואז תבואי אל הבית, סגרת את הדלת בעדך, והילדים שלך יגישו לך כלים, ואת תמזגי, לא יחסר השמן. ואז באמת ככה היא עשתה, הם מגישים אליה כלי, והיא מוצקת, עד שהיא אמרה לילד, תגיש לי עוד כלי, ואז אמר לה, אין, ויעמוד השמן. אז היא הצליחה למלות כל כך הרבה כלים, אבל האמא, האמא הייתה צריכה איזה משהו שהברכה תחול עליה, שהשפע יחול עליה. זה כשנביא עושה נס. אבל כשהקדוש ברוך הוא עושה נס, כשהקדוש ברוך הוא, הברכה באה ממנו, אז עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. כמו שהשמיים והארץ, כשהם נבראו, לא היה שמיים, לא היה ארץ, ויוצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. גם עפר לא היה. לא היה כלום, גם את החומר היולי הזה שרגילים, גם זה לא היה. יש כל מיני, בעבר היו אומרים, מדענים, זמן הרמב״ם, שהיו אומרים, טוב, אני מסכים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אבל איך אולי, גם איפה היה לו כל כך הרבה עפר לעשות את הארץ, את ה... גם את הארץ הזאת הוא המציא, זאת אומרת, לא היה כלום, רק רוח אלוקים, זהו. גם לא היה מים, לא היה שום דבר. זהו שיעקב, הנה הוא אמר, עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. מאין יבוא עזרי? העזר שלי, העזרה שלי, זה אדרבה, זה מאין. ולכן בהמשך כתוב ש... ויחלום והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. והיה זרעך... והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, והנה השם ניצב עליו ויאמר, אני השם אלוהי אברהם, אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ובזרעיך. מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, אומר רש"י, עולים תחילה ואחר כך יורדים. מלאכים שליוו בארץ, אין יוצאים מחוץ על הארץ, ועלו לרקיע, וירדו מלאכי חוץ על הארץ ללוותו. אז זאת אומרת, מלאכי הארץ עולים, ורק אחרי זה מלאכי חוץ לארץ יורדים. אז בזמן הזה יעקב אבינו בלי שמירה כביכול,
והנה השם ניצב עליו לשומרו. אז הקדוש ברוך הוא שומר עליו שם. בזמן הזה שכביכול יעקב בלי שמירה, קיבל את השמירה הכי טובה שיכולה להיות. זה השמירה של הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. ואז יעקב אבינו קיבל את כל ההבטחות האלו. דווקא בזמן שבן אדם חושב שזהו, עבד ציברי, בטל סיכוי, כביכול כבר זהו, והוא לא רואה את האור בקצה המנהרה, אז יש, והנה השם ניצב עליו לשומרו. תדע שיש מישהו מציץ מבין החרקים, יש מישהו מאחורה, שהוא מסתכל גבוה מעל גבוה שומר, אנחנו לא רואים ולא יודעים, אבל כשמסתכלים, לפעמים, השבוע שמעתי על איזה זוג שחיכו הרבה שנים לילדים, והמצב היה רגיש, לפעמים, השם ישמור, זה מגיע למצב של מפרק את השותפות בבית, זה מפריד, מגיע לגירושין לפעמים, וברוך השם, היה המצב שם היה רגיש, ואחרי כמה שנים טובות של כל כך הרבה סיכויים וטיפולים וציפיות ואכזבות, ברוך השם, השבוע הקדוש ברוך הוא עזר ונפקדו בישועה. שבוע? כן, נולדה להם בת, אז רואים ש... בת? לאחור, כשבן אדם מסתכל אחורה, בזמן הזה, אז הוא לא רואה שהוא מסתכל והוא לא שומע מה קרה, איפה. אבל כשבן אדם יודע שיש גבוה מעל גבוה שומר, והקדוש ברוך הוא שומע כל תפילה, והוא שומר כל ברכה, וכל... אז אדם יודע שהעונש הכי גדול שהקדוש ברוך הוא מעניש את הבן אדם זה שאין לו ביטחון. והחיזוק הכי גדול והפרס הכי גדול שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם, זה שיש לו את מידת הביטחון. החפץ חיים סיפר שבהיותו ילד אמר שהיה שואב מים, ושם הקור הגדול ברוסיה, שואב המים, שואב את המים בלילה, שואב את המים, מחלק לאנשים. בסוף היום, אז השואב מים היה מגיע, והיה שם את הדליים הפוכים, כי אם הוא ישאב מים ויהיו מים מלאים, הדליים יקפאו בבוקר, ייקח לו הרבה זמן עד שהוא ינפץ את הקרח, עד שהוא ירקן את הדליים, הרבה זמן. אז הוא היה הופך את הדליים, ולמחרת בבוקר, באשמורת, לא יודע מתי, היה בא, לוקח את הדליים שלו, מסתובב, הולך ושואב מים. אז הוא מספר שפעם אחת היו כמה ילדים שרצו לעשות מעשה קונדס. אז אחרי שהשואב מים הלך הבית לישון בלילה, אז הם לקחו את הדליים, מילאו אותם מים, ואמרו, אנחנו נגיע לפה מחר בבוקר כשהשואב מים יגיע, ואנחנו נראה איך הוא מנפץ את הקרח, ואיך הוא מקלל את כל הערבים. מה זה הוא עשה לי? ומי המשועמם הזה שעשה את זה? זאת אומרת שהם עשו, והלכו, והם כבר מכינים את הסרט של מחר בטוחים, שהם הולכים לראות מחר הצגה בחינם. ואחרי שהם הלכו, אז אני לקחתי את הדלי מים, שפכתי אותם ותליתי אותם כמו שהשואב מים עשה, ואני כבר מכין את ההצגה למחר, שהם באים כי הם מחכים לראות את השואב מים ונפץ. אומר, אבל למדתי מזה מוסר השכל, למחרת בבוקר השואב מים מגיע, ובשיא הטבעיות לוקח את הדליים של המים, ושם על הגב, והולך לשאוב מים, והוא בכלל לא יודע את כל מה שהיה יכול להיות, ואת מה שאני חסכתי ממנו. אבל אני יודע את מה שהיה באמת. הוא אומר, ומזה למדתי מוסר השכל, אין בעל הנס מכיר בניסו. כמה פעמים הקדוש ברוך הוא פודה את האדם, שומר אותו מכל מיני מקרים רעים. ובן אדם לא יודע, בן אדם מסתכל בשיא הטבעיות. מה? זה ברור שכשאני קם בבוקר, אז אני זוקף את הגב שלי, ושום חוליה לא זזה מהמקום, והצוואר לא נתפס, והכל טוב. זה ברור. מה? צריך להגיד על ה... צריך להגיד תודה על זה בכלל. זה מובן מאליו, יש... תהליך טבעי. זה התהליך טבעי. אומר, אין בעל הנס מכיר בניסו. כמה פעמים בן אדם, הקדוש ברוך הוא שומר אותו, ואדם צריך לדעת שגם כשהוא לא יודע, גם כשהוא לא מרגיש, הרבה שמירה יש על האדם. יפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש. ואם לפעמים בן אדם יקבל איזה, ככה איזה זעזוע, והוא מרגיש איזה קושי מסוים, אז זה בא בשביל שהוא ירים את העיניים למעלה. עשה העיניי אל הערים, להתחזק ולהתפלל, ולקבל על עצמו עוד חיזוק. כתוב, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. כתוב שיעקב אבינו התעורר, ויקץ יעקב משנתו ויאמר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. ראיתי רמז יפה, כתוב, ככה מביא בני יששכר, צבי אלימלך מדינוב,
אז הוא מביא שיש שתי מצוות שאנחנו רואים שגם אנשים הכי רחוקים שיש, אבל הם מסרו את נפשם על המצווה הזאת. זה אנוכי השם ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. עבודה זרה ואנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. גם אנשים רחוקים, גם אנשים שאין להם, אבל בסופו של דבר כשהגיעו הרגע הזה, הגיע הרגע שהיו צריכים להמיר את הדעת או לא, זה אני לא מסוגל לעשות, זה רק זה לא, דבר איתי על הכל, זה לא. אתה רואה שאנשים, זה דבר שהוא בנפשם הדבר, הוא אומר איך זה באמת. אז הוא אומר בגלל שאנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענום. אנוכי ולא יהיה לך, זה שמענו מפי קודשו, זה הקדוש ברוך הוא דיבר. רק אחרי זה אמרו למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פנמות. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא דיבר את זה, אז הדיבור הזה הוא כל כך השפיע הקדושה לדורי דורות, שגם היהודי הכי רחוק שיכול להיות, אבל הדיבור הזה הוא מחלחל, והוא, זהו, זה יתדי שלא תימות. אז הוא אומר, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז ידעתי. עכשיו אני מבין, עכשיו אני יודע, עכשיו אני מבין, למה הדיברות האלו הן כל כך חזקות שאף אחד לא יעבור עליהן. אז עכשיו הוא ממשיך לפי זה. כתוב שיעקב אבינו מיד אחרי זה ביקש, ונתן לי לחם לאכול, והגיע ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי. אז הוא אומר, איך זה מתקשר? הגמרא אומרת, שאדם שסוחר פועלים, אז הוא צריך לשלם להם, יש מצווה של ביומו תיתן שכרו. אז המפרשים שואלים, דיברנו על זה פעם, שהבן ישחי שואל, איך זה שהקדוש ברוך הוא לא משלם לנו שכר פה בעולם הזה? מה אם ביומו תיתן שכרו? אז אנחנו יושבים, אחד התירוצים שאומרים על זה, כיוון שזה על ידי שליח. מי שסוחר על ידי שליח, אז הוא לא עובר ביומו תיתן שכרו. למה? כי אני לא אמרתי לך לבוא, זה השליח שלי. והשליח אומר, אני לא שכרתי אותך בשבילי, שכרתי אותך בשביל בעל הבית. אנחנו קיבלנו את התורה על ידי משה, על ידי שליח. לא קיבלנו את זה ישירות, קיבלנו את זה על ידי מתווך. אז הקדוש ברוך הוא לא עובר על ביומו תיתן שכרו, כביכול. אבל אנוכי ולא יהיה לך, שמענו את זה ממנו. אז זה הוא צריך לתת לנו פה, מזומן, בעולם הזה. אז יעקב אבינו, אחרי שהוא אמר את האנוכי ולא יהיה לך, אחרי שהוא הבין שאנוכי ולא יהיה לך, שמענו מפי הגבורה, אז אומר, ריבונו של העולם, אם אנוכי ולא יהיה לך, אז רגע, נתן לי לכם לאכול, ובגל ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, זה דברים שאני צריך לקבל פה בעולם הזה, על סמך המצוות האלו. לכן, הוא בא לבקש מיד את הבקשה הזאת מהקדוש ברוך הוא. אבל דרך אגב, רבנו בחיי אומר, תראה מה יעקב מבקש. אתה מבקש עכשיו, עם הקדוש ברוך הוא, אתה עומד, כמו שנתאר לעצמנו, בן אדם עכשיו עומד, נכנס לאיזה סוחר עשיר, שקורח היה אולי עשיר כמו. ואתה יכול לבקש ממנו, מה שאתה רוצה הוא ייתן לך. ויש לך דיבור, והוא מכיר אותך, מכיר אותך לטובה, הוא ייתן לך. אתה תבקש ממנו איזה כיכר לחם, ותן לי איזה בקבוק מי עדן. וזהו, זה מה שאתה מבקש. אתה לא מבקש ממני פה עכשיו, מה שתרצה אני אתן לך. זה אומר רבנו בחיי, תראה את מידת ההסתפקות, מה יעקב אבינו הולך לבקש. אתה עכשיו נמצא, יש לך קבלת, אתה מקבל נבואה, לדורות עכשיו אנחנו ממש קוראים את הדיבור הזה שיעקב דיבר עם הקדוש ברוך הוא. מה יעקב מבקש מהשם? רבנו של עולם, ונתן לי לחם, שמרה אני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ותראו מה הוא אומר. ושבתי בשלום אל בית אבי. כתוב לפני כן, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, זהו, זה הבעיה. והשיבותיך אל האדמה, מי ישיב אותך? אני. אז למה אתה מבקש? והשיבותיך אל האדמה הזאת, זה הקושי. כי לא יעזור לך, עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. אז יעקב אבינו אומר, וישכם יעקב בבוקר, שם את האבן אשר עשה מרעשותיו, וישם אותה מצבה. דרך אגב, זה המקום, זה אבן שעליה, שם היא בנה את המקדש. לכן כתוב, הוציא את האבן הראשה, תשועות חן חן לה. אבן הראשה, זה האבן אשר יעקב שם מרעשותיו. זה שם אבן השתייה? כן, זה המקום שממנו הושתת העולם. אבל זה... רק שנייה. יש קושי בקטע הזה. שנייה, רגע. ולכן הוא אמר, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. מה זה ושבתי בשלום? הגמרא אומרת, הכל מידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זאת אומרת, אתה יכול ללכת.
אבל תדע לך, אתה צריך לשמור, אני יכול לספק לך לחם ומים, אבל כל זמן שאתה עוד תופס או חס בעירת שמיים, מה טוב? אבל עירת שמיים זה לא תולי בידי שמיים, הכל בידי שמיים חוץ מעירת שמיים. אם אתה אוחז בעירת שמיים, מה טוב? אתה לא אוחז בעירת שמיים, אז אני נקי מהשבועה שלי, נקי מהנדר. בשביל זה יעקב אבינו אמר, ושבתי בשלום אל בית אבי. לחם לאכול, בגד ללבוש, זה הקדוש ברוך הוא ייתן. אבל בתנאי זה, ושבתי בשלום, שלם בתורתו, שלמות, לשמור על עצמו, זה שבתי, זה אני צריך לדאוג לעצמי. אם אין אני לי מי לי, אדם צריך לדאוג לשלמות שלו, לא יגיד, ריבונו של העולם, אתה שמת אותי פה, בעיה שלך. אני, אם היית שם אותי נולד ב-100 שערים או ב-200 שערים, אז בסדר, הייתי שומר על עצמי יותר. אבל שמת אותי פה, בעיה שלך. לא. איך פעם הרב מיללוב אמר לרב גרוסמן, אמר לו שהוא שלח אותו לאיזה שליחות בתל אביב, אז אמר לו, רב, מה זה להיכנס לשם, זה להיכנס לגובה הריות, זה 7 מדורי גיהנום. ללכת לשם זה בר מינן. אז הוא אמר לו, כתוב, דוד המלך אמר, העבר העיניים מראות שב. העבר העיניים מראות שב. דוד המלך לא אמר, העבר שב מהעיניים. העבר העיניים מראות שב. אני צריך להעביר את העיניים שלי מראות שב. לא, ריבונו של עולם, תתתן לי את הרחובות, שלא יהיה כלום, שאני אוכל ללכת. לא, זה מספרים על בבא מאיר, זכר צדיק לברכה. היה קם ב-4 לפנות בוקר, והולך על הגגות. כדי שעוד לפני שאנשים שם במרוקו יקומו, הוא כבר היה הולך למקווה, לטבול, להכין את עצמו ליום. לאנשים בדרגות כאלה גבוהות, עוד היו קמים באשמורת בשביל לשמור על עצמם, לשמור על הקדושה שלהם. אבל סתם ככה, אהבה ושבתי בשלום אל בית אבי. אדם צריך לדאוג לשלמות של עצמו, זה אם אני נהילי מילי. אדם ידאג לעצמו ואז מהשמיים מסיים בידו. ויש לנו, כמובן, אם אנחנו כבר פה בפרשה, אי אפשר לדבר, אבל במילה קצרה, את העניין של רחל אימנו. רחל מבכה על בניה, רחל קיבלה את הזכות הזאת לדורות, שהמקום שלה הוא מקום של תפילה. רחל אימנו, אפילו שכאן, אנחנו אומרים רחל אימנו. רוב השבטים הם לא מרחל, רק יוסף ובנימין. ואף על פי כן, אף אחד, כל מי שהולך לרחל אימנו, במרוצת כל הדורות, כל עם ישראל שגלה ויצא מירושלים בגלות, לא אמרו, רגע, זאת רחל, אנחנו צריכים ללכת עכשיו ללאה, לחפש את אמא שלנו. רחל אימנו, רחל מבכה על בניה, בזכות הוויתור שהיא ויתרה. ולא רק הוויתור שהיא ויתרה, וזו הנקודה שאדם התקני מבעלי התוספות מביא, וזה משהו חדש שהשנה שמתי לב, הוא אומר, יש קושי בעניין הזה של רחל. רחל מסרה ללאה את הסימנים. כולם יודעים שראובן הגיע עם הדודאים, אז רחל אומרת ללאה, תני לה לי מדודאי בנך, תני לי קצת. אז לאה אומרת לה, מה? לא, את לא מתבאשת. עוד ולקחת את המעט כחתכת אישי, ולקחת גם את דודאי בני. מה, לא מספיק לקחת את בעלי, גם לקחת את הדודאים של בני. סליחה? את לא, אני גיליתי לך את הסימנים. אם אני הייתי מגלה את הסימנים, עד איפה את היית? בכלל לא יודע מה היה קורה. אומר אדם התקנים בעלי התוספות, רחל לא גילתה ללאה שהיא הולכת לגלות לה את הסימנים. וזאת הייתה הצניעות והצדקות של רחל. היא בכלל לא הראתה לה שהיא עושה איתה תורה. הרי הסימנים, זה היה הלכות שקשורות, הלכות חלה, נידה, דלקת הנר. אז רחל אומרת ללאה, לאה, אני, את יודעת, אני צריכה עוד מעט להתחתן. אני רוצה שתלמדי איתי, יש הלכות, צריך ללמוד אותן. רחל ללמוד איתי, חברו אותה. כן. אז היא לומדת איתה. בחופה, יעקב שואל את לאה, אישה שניסית, איזה הלכות היא צריכה לדעת, א', ב', ג', היא כבר יודעת, היא למדה. היא לא אוחזת שרחל עשתה את זה בשביל לגלות לה בכלל. זאת הייתה הצניעות של רחל. אז זאת אומרת, לאה הסתכלה על זה כאילו זה מובן מאליו. את לא עשית לי טובה בזה שאת נתת לי את יעקב, זה מובן, זה פשוט שזה ככה. רחל ויתרה, זכתה לדורות שגם כשבאו אברהם, יצחק, יעקב לבקש בזמן הגלות, בזמן החורבן, הקדוש ברוך הוא לא ויתר. באה רחל, אמרה לו, רחל, אני הכנסתי צרתי לביתי, איך זה שאתה לא מוותר? אמר לה הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל אני מרחם על בנייך, ואז אמר, ושבו בנים לגאולם. רחל, זה הזכות של רחל. אבל מכאן, דרך אגב, עוד רואים,
כשרחל ויתרה, אם רחל לא הייתה מבטרת, אם רחל לא הייתה מבטרת, אז רחל הייתה נישאת ליעקב, ורחל הייתה עקרה, לא היו לה ילדים, יעקב היה צריך לגרש אותה, ואז היא הייתה נופלת בגורלו של עשיו. כשרחל ויתרה ללאה, הייתה צריכה לחכות כמה שנים בשביל שיוולדו לה, לראות איך שללאה נולדו ילדים ולה אין, וכשהקדוש ברוך הוא ראה בצער של רחל, אז נולדו לה ילדים. זאת אומרת, היא הייתה צריכה לעבור את את הדרך הזאת, היא הייתה צריכה לעבור. היא יכלה לא לוותר, אבל אם לא הייתה יכולה, אם לא הייתה מוותרת, אז השם ישמור, אז הדרך קצרה ושהיא ארוכה, אתה לא, לא יכול לראות אותה. ובתורה הקדושה יש הרבה פעמים דרך קצרה וארוכה, ויש דרך ארוכה וקצרה. אתה מוותר, נראה לך שאתה מפסיד. אתה לא מפסיד, אתה תרוויח בגדול. ויש פעמים, אני רוצה את שלי, אני אעמוד על שלי. בבקשה, תעמוד על שלך, בוא נראה מה תרוויח מזה. קראתי השבוע, ובזה אני מספר, ובזה אני מסיים. היה, לפני כמה שנים נפטר בבני ברק, רבי מיכאל יהודה ליפקוביץ'. היה ראש ישיבת פונוביץ' לצעירים. תלמיד חכם גדול, היה חתן של הרב מבריסק. תלמיד חכם, צדיק גדול. מספר איזה יהודי, יהודי מהצפון כמדומני, שהוא היה לו חנות מפעל גדולה של כלט, של נברשות, של תאורה. הוא מספר שיום אחד הוא היה משתתף בשיעורים. היה מוסר את זה רב, רב שם באיפה שהוא נמצא. יום אחד הוא מגיע לרב, אומר לו, הרב, יש לי שאלה לשאול אותך. פנו אליי מאיזה מסגד שם בצפון, ורוצים שהוא יבוא יחליף את כל הגופי התאורה במסגד. הצעת העבודה הזה משהו כמו 500,000 שקל. מותר לי לקחת את ההצעה הזאת או לא, אבל תדע שאם אתה אומר לי שאסור, אתה יכול להגיד לי שאסור, אין זה, אבל במידה ואסור, יש לי החברה שמתחרה איתי, וזה בדוק, שכשאני אגיד, אם אני אגיד לא, כי זה אסור, הם הלכו אליהם, והם יקחו את ההצעה הזאת. ואז כך בחשבון, אני לא יודע מה השיקולים שלך, אבל כך בחשבון, ואני צריך לאכול את הלב הרבה. מותר או אסור? אז הוא מספר, אומר לו, טוב, תראה, זו שאלה גדולה עליי, אני לא יודע, לא יכול לענות לך, אבל יש לי חבר שהוא נהג של הרב ליפקוביץ', והוא, אני אצלצל אליו, ישאל אותו את השאלה הזאת. אז הוא מספר, הוא צלצל בנוכחותו ככה, תוך כדי שהוא לידו, מצלצל לנהג. הנהג אומר לו, אני בדיוק עכשיו מסיע את הרב, דבר, הרב שומע, אני שואל את הרב. הוא שואל את הרב, אז הרב אומר לו, אין איסור. מהעיקר הדין, אתה שואל אם מותר או אסור, אין איסור. אבל תדע לך שמזה לא יהיה ברכה. בעסקה הזאת אין ברכה. אז הוא אמר לו, הרב, אבל אם אני לא לוקח, אז הם לוקחים. אם הם לוקחים, אני מפסיד פה הרבה כסף. כאילו, זה נוגס לי. אז הרב אמר לו, מי שיתעסק בזה, לא תהיה לו ברכה. וזהו, השיחה הסתיימה. אז הוא אומר שפנו אליו שוב פעם, שאלו אותנו, אתה מסכים או לא? אמר להם, אני לא מסכים. לא רצה. הוא אומר, ודאי, זה היה ברור שהם הולכים אליו, לשני. הלכו אליו, הוא קפץ על המציאה, 500,000 שקל, קפץ על המציאה, סגרו איתו, עשו איתו חוזה, שילמו לו מקדמה 50,000 שקל, ואז הוא אמר, הוא הלך וקנה כל הנברשות וגופי תאורה, אותו אחד, הלך וקנה בשווי של 300,000 שקל, ושם את זה כבר במסגד, והוא היה מתוכנן לבוא ביום ראשון בבוקר לעבוד. הוא מגיע ביום ראשון בבוקר, פוגש אותו שם השומר של המסגד, אומר לו, הלו יהודי, מה אתה עושה פה? מה זה מה אני עושה פה? אני בא לעבוד. והוא רוח מינון, לך לכל הרוחות, לא רוצה לראות אותך. אומר לו, מה זה? אני פה צריך לעבוד, יש לי פה סחורה בשווי 300,000 שקל. שלף אקדח, אמר לו, אם אתה לא זז מפה עכשיו, אתה גומר את החיים שלך. הוא אומר, ברח כל עוד נפשו בו, ולא טבע אותם. הוא אומר, הפסיד 250,000 שקל. אומר, תראה מה זה. יהודי חושב שהוא שומע על הרב, הולך ומפסיד, הפסדתי פה 500,000, ולעומתו השני מרוויח 500,000. צוחק מי שצוחק אחרון. יש דרך ארוכה וקצרה. ויש דרך קצרה והיא ארוכה, זה אדם ידע. דרך של התורה והמצוות, לפעמים נראה לנו ארוך, זה הדרך הקצרה, זה דרכי הדרך נועם, כל נתיבותיה שלום, והעץ חיים היא למחזיקים בה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנינא בן עקשיא אומר, תודה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לברך עולם דבר המצוות שנאמר, אדוני חפש